את כן רוצה להיות מוקפת באנשים שיותר נכונים לך, כי עם האנשים שמקיפים אותך עכשיו, אין לך תקשורת, אין לך מה לדבר איתם. או שהם לא מבינים אותך, או שהם לא מעניינים אותך, אני לא יודעת. עוד פעם, 7 ו3, זה נחמד. יש לך פה ממש שיעור שאת רוצה ללמוד, והלב שלך מבקש ללמוד אותו כדי באמת לשחרר את האנשים שלא נכונים לך, ולהביא אותך לאנשים שיותר טובים לך, והשחרור הזה הוא כמו לקחים שאת מפיקה כלפי עצמך מתוך הניסיון חיים שלך, דברים שכאילו את מחזיקה אצלך מהילדות, אולי את החשדנות הזאת, אז את רוצה לשחרר אותה כדי כן להכניס אנשים חדשים לחיים, כן לפתוח יותר, וזה איזשהו תהליך שאת עוברת. כרגע התקשורת שלך היא תקשורת מאוד חשדנית, את כאילו פונה לאנשים כבר שאת חושבת שיש להם משהו נגדך, או שאת מחפשת איפה הם הולכים לפגוע בך, את לא סומכת, וזה מפריע לך, זה פוגע בך. מה עוד הקלפים אומרים? מה הם מייעצים לך לעשות? כן. פשוט חוזר על עצמו. כשתאהבי את עצמך, כשתהיי בטוחה בעצמך, כשתסלחי לעצמך, 7-17, כשתסלחי לעצמך, כשתחכילי יותר את השיעורים של החיים שלך, ובמקום לקחת מהם את השלילי, או למה זה קרה לי, או את הפגיעות, אלא תלמדי את השיעור שלך מתוך זה, אז גם כל מערכות היחסים שלך, וגם הזוגיות שלך, או שתוכלי סוף סוף להיות בזוגיות, או שהזוגיות שלך פשוט תהפוך להיות הרבה יותר טובה, וזאת ההתחלה החדשה שאת מבקשת ורוצה. את רוצה תקשורת חדשה עם אנשים, את רוצה תקשורת יותר טובה עם אנשים, את רוצה שיהיה לך יותר נעים בסביבה החברתית שלך. זה פשוט הרבה, המלכה שהיא מגיעה באש, המילים שלך הן פוגעות, מבינה? המילים שלך, כשאת באה בחשדנות, או שאת באה בסקפטיות, או שאת לא סומכת על מי שאיתך, אז זאת האנרגיה שאת מושכת לך. כשאת משנה את האנרגיה הזאת, אז גם כל האווירה שלך משתנה. זה הכל קשור לילדות שלך. פשוט זה משהו שישב לך בילדות, את יודעת את זה, את מכירה את הילדות שלך, את פשוט כאילו אומרת כמו אי אפשר לשחרר את זה, אי אפשר לשנות את זה, או זה שמר עליי, או זה לימד אותי, וזה כאילו לוקח אותך למקום לא טוב. אני חושבת שהפוך, אוקיי? את הגבת ככה כי היית ילדה, אפשר היה להגיב אחרת, אפשר לסלוח, לא יודעת, לאנשים שפגעו בך, להורים שלך, לחברות שאולי פגעו בך, לא יודעת, לאנשים שפגעו בך, אפשר פשוט לסלוח להם, להבין גם את המקום שלהם, ולסמוך על אנשים, לא כולם רוצים לפגוע בך.